מעיקר הדין מותר לסוך תינוק במשחה בשבת באופן שהמשחה תיבלה בגופו ואין לחוש לאיסור ממרח. וגם אין בזה משום רפואה בשבת כיוון שהוא תינוק. ומכל מקום נכון לנהוג את דברי החזון איש ליתן את המשחה במקום הצריך בלא למורחה והיא תתמרח מאליה. חולה החש כאבים בגופו ועל פי הוראת רופא צריך למרוח קרם רפואי לשיכוך הכאבים והגיע למצב שנעשה חולה שאין בו סכנה, מעיקר הדין מותר לו למרוח את הקרם על גופו, ובלבד שימרח רק מעט קרם באופן שיבלה בגופו. ומכל מקום עדיף שייתן את הקרם על אותו מקום בלי מרוח, ויניח מהמשחה בכמה מקומות טיפין טיפין. מותר לאדם לסוך את ידיו בשבת בשמן לתענוג, ועם אורו סדוק בגב היד, אם הוא רגיל למשוח שמן, אין בזה איסור רפואה בשבת. אבל אם אינו רגיל בזה, אין לו למרוח על ידו שמן וכדומה משום איסור רפואה בשבת. יש אומרים שמותר לאישה לסוך את שערה בשמן בשבת, ויש אומרים שיש בזה חיוב חטאת משום ממרח, ולדינה, אף שאין בזה איסור מן התורה מכל מקום, איסור הדרבנן יש. אסור לסוך את הגוף בשמן ולמשמש בכוח לרפואה, ולפיכך אסור לעשות מסאז' בשבת, אם ממשמש בכוח ומתכוון להזיע, אך מותר לעשות כן בנחת, והבריא מותר לסוך בשמן, וכן התינוק מותר לסוכו בשמן. מי שנתפס גבו או צברו, וחש כאבים עד שנחלש כל גופו ונפל למשכב, דינו כדין חולה שאין בו סכנה, ומותר לעשות לו מסאז' אפילו בחוזק. מותר לתת בשבת מי בושם על הפנים או על הידיים, ואין בזה איסור שיחה, ואף ביום הכיפורים יש להקל בזה, ואף על השערות יש להקל. אולם כבר נתבהר שאסור ליתן בשבת ריח טוב על גבי מטפחת או בגד משום מוליד ריחה. אבל בבשר האדם, כגון בידיים ובפנים, לא שייך האיסור שמוליד ריחה. משום שאין הריח מתקיים אלא לפי שעה, שהזיה מעבירתו. ואפילו בשערו אין איסור בזה. ומכל מקום מי שהתיזו על גופו מבוסם מיוחדים לעברת הזיה, דאודורנט, מותר לו להחליף בשבת בגד אחר, אף שהריח יעבור על הבגד, שהרי אינו מתכוון להולדת הריח בבגד, והווה פסיק רשת דלא אכפת לו באיסור דרבנן, והיינו באופן שלא אכפת לו מהריח שיש בבגדיו. אסור לצחצח המנהלים בשבת, וכן אסור לצוות לשפחה נוחית לעשות כן בשבילו, ואם עברה וצחצחה המנהלים בשבת, שלא על פי הוראתו, מותר לנוענם בשבת. מותר להעביר את האבק מעל המנהלים בשבת, וכן מותר להעביר במטלית יבשה את האבק מעל הרטים, אך אם יש בזה תורך רב, אין ראוי לעשות כן בשבת. מותר להטיז ספרי על הרטים בשבת, כדי להבריקם על ידי נייר עיתון, כל שכוונתו להעביר הלכלוך שיצטבר על החלונות, ויעשה בנחת ובלא תורך רב, ומי הוא, אם יכול להחמיר שלא לתרוח בשבת, תבוא עליו ברכה. וכאן לא מדובר על רעיתין, אלא מדובר על חלונות. על ספרי על חלונות מותר, ולנגב אותם על ידי עיתון. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.